אנחנו פה עם אבדול, הקפטן של אפריקן יונייטד. ספר לנו איך היה המשחק הראשון. בסדר. תפרק קצת יותר. משחק טוב. כי ניצחתם. מה עוד אתה אומר על הקבוצה? יש משהו שאתם יכולים לשפר? איזה דברים שאתה רוצה לעבוד עליהם? לא נראה לי. קצת, לא הרבה. יש קבוצות אחרות שאתה מפחד לפגוש? לא. אוקיי, אז נראה לי שביטחון עצמי יש לקבוצה. אנחנו נראה אתכם עד הסוף, זה בטוח, אפשר להמר עליכם חופשי? כן. אוקיי, תודה רבה, אבדול, בהצלחה.